לא יודע לענות על זה. מה זאת אומרת, אתה לא יודע לענות על זה? לא יודע לענות על זה. קודם כל, לא יודע מה הסיבות שלי. אתה לא יודע מה הסיבות, אתה לא יודע למה אתה שם. מה הסיבות מעבר לזה, מעבר לעצם. אבל תשים לב שעכשיו אתה מתחמק, כי זה לא משנה מה הסיבות. זה משנה שאמרת שאתה חושב שאתה יכול לברוח מהם. ובשכל שלך, אם אתה חושב שאתה יכול לברוח מהם, אז אתה צריך להסתכל לפני הסיבות. זה לא משנה מה הסיבות. לא, אתה אומר, אני עוד לא יודע מה הסיבות. לא, כי אתה רוצה שאני יחשוב. אתה אומר, אני לא יודע מה הסיבות. לא אכפת לי מה הסיבות. כן, אבל אם אתה טוען שאתה יכול להתנגד לכל סיבה שהיא, אתה יכול להתנגד לכל סיבה שהיא? יכול להתנגד לכל סיבה שהיא, לא נוח להתנגד. אז מה זה לא נוח? לא נוח זה גם סיבה. אבל לא נוח לי להתנגד לסיבות זה גם סיבה, נכון? זה סיבה... או שזה סיבה, סיבת על. סיבת על כנראה. והסיבת על הזאת, אתה יכול להתנגד לה? אתה רוצה שאני אגיד... את האמת. אתה רוצה שאני אגיד כן ואין... לא, אני לא רוצה כלום. אני רק שאלתי. אתה רוצה שאני אגיד שאני יכול להתנגד ואז לא תהיה לי בחירה. אבל אני לא יודע אם אני לא... אתה תגיד לי מה אני רוצה, אני שאלתי רק למה אתה יושב. אני לא רוצה... לא כבר חוזרים לעוד סיבות שאני יכול... אתה יודע למה אני יושב על הכיסא? כי אני רוצה לשבת על הכיסא. הבנת? מה זה אומר אבל? זו שאלה אחרת. אבל אתה עכשיו תסביר לי, למה אתה יושב? אז עוד פעם. בסוף, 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 בסוף. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. למה אתה יושב על הכיסא? כי נוח לי. אתה יכול להתנגד לזה שנוח לך? כן. אז למה אתה בוחר לא להתנגד לזה? זאת כבר סיבת העל. אל תחזור לי אותם סיבות קטנות. אז לבוא לסיבת העל? חזור לסיבת העל? לא, כבר אמרנו שאתה יכול להתנגד גם לסיבת העל. נכון. אז למה... מה זה סיבת העל? סיבה עמוקה ביותר. כן, שהיא? אין לי מושג. אין לך מושג. אוקיי, עכשיו שאלה. שאלה. למה חשבת שאתה יושב קודם? כי נוח. מה הסיבה האמיתית שבגללה אתה יושב כרגע, אתה יודע? לא. לא. לא, תעצור. לא יודע. עכשיו, אז בוא נשאל אותך עוד פעם. אתה כרגע בוחר לשבת? תעצור אתה. אתה כרגע בוחר לשבת? בוחר. עכשיו, מה הסיבה האמיתית שבגללה אתה כרגע בוחר לשבת? אין לך מושג. אם אין לך מושג למה אתה בוחר לשבת, אז איך אתה יודע שאתה בוחר לשבת? אין לי מושג, כי לא חקרתי עד הסוף. אבל אני בטוח שאני בוחר. מה? רגע, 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 אתה כרגע בוחר. מה אמרת? אמרת דבר שהוא לא נכון לוגית. אמרתי שאני בטוח בוחר במושג, ואתה שאני לא בטוח. לא, לא, אמרת אני בוחר, אבל אני לא יודע למה אני בוחר. זה מה שאמרת, נכון? אני לא יודע למה אני באמת בוחר. כי עוד לא חקרתי את זה מספיק, יכול להיות שאני אמצא את הסיבה על המוכר. יכול להיות, אבל אתה בטוח שאתה... אז אני אולי בוחר כרגע. זה התקדמות גדולה, חכה. אתה כרגע בוחר, אתה כרגע יושב? כן, אתה כרגע בוחר לשבת? אולי. אולי, כי אם אתה לא יודע רגע למה אני יושב, אז אתה לא בטוח בוחר לשבת. נכון? תסביר. אוקיי, התחלנו בסיבת העל. וזה היה מורכב כל כך? זה שאלה בסיסית. זה היה מורכב. למה זה היה מורכב? אתה קצת צריך להיות שם. זה היה מורכב וצריך לרדת. מה, אף פעם לא שאלת לעצמך למה אני יושב על הכיסא? הסתפק בשתי סיבות וזהו, זה שכולם עושים. אמרת, כן, יש איזה משהו ואני בטוח יכול להתנגד לו, ואני לא יודע מה, אבל אני בוחר. איך יכול להיות רגע רגע? אם אתה לא יודע למה אתה בוחר, אז אתה לא בטוח בוחר. תסביר. אוקיי, התחלנו מסיבת העל. של נוחות, למה אני יושב כרגע. אוקיי. נשכנו אחר כך... עוד סיבות. עוד סיבות. ואז הגענו למחשבה שאומרת לי שלעמוד זה לא נוח. אוקיי. משם המשכנו למה אני לא... למה אני בוחר לא להתנגד למחשבה הזאת. ועברנו עוד סיבות. מכל מיני סיבות. שעוד עוד סיבות ועוד סיבות ועוד סיבות. שכרגע... כרגע, במצב הנתון, אין לי מושג מה הסיבה. יכול להיות שהיא קיימת ויכול להיות שהיא לא, זאת אומרת שאני לא יודע. האם יכול להיות תיאורטית שמישהו מכריח אותך לבחור? שנייה, אתה מסיים את הלא מוכן. זאת אומרת שאני לא יודע, זאת אומרת שיכול להיות שהיא קיימת ויכול להיות שהיא לא קיימת, זאת אומרת שסיבת העל שלי היא לא באמת
לא בטוח בחירה. כי אני לא יודע גם, אני לא יודע אם אוקיי. ולכן, לא יכול להיות שתהיה בטוח שיש לך בחירה. זה הבחירה החלקית שדיברת. לא, זה נקרא שאין לך בחירה. לא, זה לא, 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 זה נקרא שאתה לא יודע. לא יודע. זה לא יודע. זה אני לא יודע. זה אני לא יודע, זה לא בחירה חלקית. בחירה חלקית זה אלה שאומרים, בחירה חלקית זה קודם, שחלק יש לי בחירה, כי אם זה חלק אין לי בחירה. דוגמה, אין לך בחירה מה יהיה מזג האוויר, אבל יש לך בחירה מה לעשות. מה לכל זה. זה נקרא. וזה כולם כבר במצב הזה. כן. טוב, אז אתה התקדמת. הגענו לאולי. שאלה? אולי זה הרבה. עכשיו אתה. וואו. עכשיו אתה. אתה יושב כרגע. למה אתה יושב כרגע? אתה בוחר לשבת כרגע? זאת בעצם שאלת המפתח. את האמת, אתה באמת חושב שאתה בוחר? אני התקדמתי טוב. אתה, נכון? ראית? פחות יותר מגביל, שבאזור לא יודע. לא יודע למה, לא יודע למה. אבל אתה בוחר... עכשיו להיות במלא מקומות דווקא אני פה, אני לא יודע למה. אוקיי, השאלה שלי, השאלה שלי אחרת, לא אם אתה יודע למה אתה פה או לא. השאלה שלי, אם אתה כרגע חווה שאתה בוחר להיות פה. זאת השאלה שלי. עכשיו גם אם נגיד... עכשיו גם אם תקום ותלך, זה לא אומר שאתה בוחר להיות פה. זאת אומרת, יכול להיות שמישהו רצה שתהיה פה, עכשיו הוא רוצה שתלך. לא זה. אתה כרגע חווה שאתה בוחר להיות פה? כן. למה אתה בוחר? סקרנות, למה אתה בוחר? למה אתה כרגע בוחר להיות פה? מה הסיבה? אתה אמרת שאתה בוחר, נכון? אתה בן אדם משכיל אינטליגנט. תוך רצון לדעת. אוקיי. הרצון לדעת הזה מכריח אותך להיות פה, שאתה יכול להגיד את זה, אבל לא בא לי לדעת. לא, לא מכריח אותך. אז למה אתה פה? בגלל הרצון לדעת. אבל הוא לא מכריח אותך, אתה יכול להגיד לא רוצה אותו. אז למה אתה מחליט להקשיב לו? אינטואיטיבית, אני זורם איתו. מי זה זורם איתו? אני... אתה בוחר או לא בוחר? אתה בוחר להקשיב לו או לא בוחר להקשיב לו? הדג זורם בנהר, אבל יכול להיות שמיים דוחפים אותו. אני שואל אותך, אתה בוחר להיות פה? אתה בוחר להקשיב לרצון שלך לדעת או לא? כן. למה אתה בוחר להקשיב לו? מתוך איזשהו רצון פנימי. מדהים. הרצון הפנימי הזה, אתה יכול להתנגד לו או לא? לא. אתה לא יכול להתנגד לו? לא. אוקיי, אתה יצרת אותו. רגע, והוא מחייב אותך להיות פה? זאת אומרת שיש כרגע רצון פנימי שהוא מחייב אותך להיות פה? הוא מחייב אותי להקשיב, לעשות כרצונו. לא דווקא להיות פה במקום אחר. בסדר, אבל בסוף אתה עכשיו פה כי... אז למה אתה פה? רגע, אז למה אתה פה? בגלל הרצון. אז כרגע אתה פה בגלל הרצון הזה? כן. רק בגלל הרצון הזה? כן. אוקיי, זאת אומרת שהרצון הזה מבחינתך מחייב אותך כרגע להיות פה? הרצון. יכול להיות שאחר כך הוא מחייב אותך לא להיות פה. נכון. אבל כרגע אתה פה כי יש לך רצון פנימי כרגע להיות פה. כן. עכשיו, הרצון הפנימי הזה, אתה יכול לשלוט בו, להגיד לא רוצה אותו? לא. לא בטוח. למה כן? כי אם אני מתנגד לו, אז אני גם ההופכי שלו. מה זאת אומרת? ברגע שאני מתנגד לו, אז כאילו... אני מבין אותך, אני מבין אותך. תסביר, אל תכניסו המילים לפה, כי הוא צריך להבין. טוב. גם אני מבין אותך. תסביר, כן? לא, קשה לי, אז אני מבין. אז תנסה לחשוב שנייה, מה אמרנו? מה הבנת? לא, מה לא הבנת? מה הבנת? טיפ. כשקשה לך להסביר משהו במילים, תסביר במילים את מה שכבר הבנת. תסביר במילים את מה שקל לך להבין, וזה יעזור לך להבין את מה שאתה לא יכול להבין. שאני לא יכול להתנגד לרצון. הרי אתה כרגע חווה, אז אני אשאל אותך עוד פעם, אתה כרגע בוחר להיות פה? כן. למה אתה בוחר להיות פה? שוב, בגלל הרצון. תסביר בוחר, מה זאת אומרת בוחר? מה הכוונה בוחר? מבחינתך בוחר פירושו? אם אתה לא יכול להתנגד לבחירה שלך, זה נקרא שאתה בוחר? לא. מה זה נקרא בוחר? לא.
עכשיו, האם אתה יכול להתנגד לרצון הזה? לא. אז אתה לא... לא זה הגעתי, אני לא יכול להתנגד לרצון. אז אתה לא... כל רצון שלא יהיה, שאני לא יודע איפה נובע עדיין, אני לא יכול להתנגד לו. כל דבר שאני אעשה הוא סוג של רצון. נכון. אז איך אני אתנגד לרצון כשאני עושה את ההפך? לא יכול להיות. כשאתה עושה את ההפך, כי גם ההפך הוא רצון. זה אין, גם עכשיו אני אלך, אני אתעקש ללך ואני לא הוכיח, אז זה גם, זה רצון הופכי. נכון. זה תמיד אותו רצון. שאני לא יכול להתנגד לו. אז הרצון שמשתנה. אז כרגע אני אשאל אותך את השאלה הראשונה, האם כרגע אתה בוחר להיות פה? נגיד שכן. עכשיו, מה זאת אומרת בוחר להיות פה? בוחר להיות פה פירוש, הוא יכול לא להיות פה. עכשיו, ברור שאתה יכול להיות פה, יכול פתאום רעידת אדמה, תעיף אותנו מפה, אבל הכוונה, האם אתה באמת שולט בזה שאתה פה, לא? לפחות מי שאתה יודע שאתה. לא בטוח. שאתה אומר אני, כשאתה אומר אני, אתה מתכוון למישהו. המישהו הזה, האם הוא הסיבה, האם הוא אחראי לכך שאתה פה כרגע או לא? אותו אחד שעליו אתה מתכוון כשאתה אומר אני, האם הוא אחראי לכך שאתה פה? לא בטוח. לא בטוח. אז זאת אומרת שיש לך בחירה חופשית? גם לא בטוח. בסדר, כן, גם לא בטוח, זה התקדמות. למרות שלא ברור למה לא בטוח. כי צריך להתבונן מספיק עמוק פנימה. אבל למה זה לא נכון? זה כן נכון, אבל למה זה לא נכון? כי כל סיבה שלא תיתן, אם אתה יכול להתנגד לה, אז למה בחרת בה? אם אתה לא יכול להתנגד לה, אז אין לך בחירה. עכשיו, ואם אתה יכול להתנגד לה ובכל זאת בחרת בה, אז נגיד שזה מה זה יכול להיות? או סיבתי או אקראי. או שזה סיבתי, או שזה אקראי. בסוף, או שיש סיבה, או שאין סיבה. או שיש סיבה, או שאין סיבה, או שזה אקראי. בסדר? בסוף, או שיש סיבה למה אתה פה, או שאין סיבה למה אתה פה, או שזה אקראי. נגיד, נכון? יש לי סיבה, אבל... כל דבר, נגיד, עכשיו אתה פה, יושב. או שיש סיבה למה שאתה יושב, או שאין סיבה למה שאתה יושב, או שזה אקראי. אני מדבר אקראי שיש סיבה או אין סיבה. לא, אקראי סתם רנדומלי, לא נגיד אין סיבה בכלל, נגיד אקראי. בסדר? אם יש סיבה למה אתה יושב, אז הוא מחייב. בוא נלך על הראשון הראשון. אם יש סיבה, אז הוא מחייב. אם אין סיבה בכלל, אז גם כן לא בחרת. כי זה אין סיבה. לא קשור אליי, אין סיבה. ואם זה אקראי, זה גם לא קשור אליך. כי אתה לא הראשון בשרשרת. אוקיי, יש לי דחת. ולכן, איך קוראים בספר הזה? איך קוראים לו? להיות אלוהים, מה קורה של אלוהים הראשון בשרשרת? הבנת שכשתגיד, אני יושב פה, אתה תחווה את זה, כאלוהים שבוחר לשבת פה. שאתה תהיה ראשון בשרשרת המזון. הבנת? כן. איך קורא הספר, סליחה? הספר נקרא להיות אלוהים האמיתי, והמילה האמיתי היא שקופה, כי לא היית מבין מה זה, אז השמידו את האמיתי, אבל להיות אלוהים זה גם די אלוהים. כן. את עכשיו, מה איתך, גברת? את יש לך בחירה חופשית.